דוד אלעזר, רב אלוף דוד אלעזר, הרמטכ"ל של מלחמת יום הכיפורים, הוא רחוב כריסטוף הופמן, מייסד העדה הטמפלרית כאן במושבה הגרמנית הטמפלרית שרונה. וזהו המתחם שבו ישב המוסד, המוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים. וכאן היה בית 17 של המוסד מאחורי הגדר הזו. כאן יבנה בית מלון של 1,000 חדרים, זה בגובה של המגדלים פה. האנטנה הזו, אנטנת התחל, היא בעצם יש לה תפקיד מאוד מעניין בדרמה הזו של לפני מלחמת יום הכיפורים. האנטנה, עכשיו לפני 44 שנים. האנטנה הזאת של התחל, ראשי תיבות תחנות חוץ לארץ, הייתה בזמנו הארגון שקיים את הקשר החשאי של ישראל באמצעות חיל הקשר. המפקד האגדי של התחל באותן שנים, סגן אלוף ירושלמי, שכינויו היה זיק, כאן שידרו וקיבלו את האינפורמציה של הסוכנים של המוסד ברחבי העולם, של הלוחמים של המוסד ושל שלוחות המוסד. המוסד הוקם ב-1951, לאחר 3 שנים של התארגנות במסגרות שונות. המפקד האגדי של המוסד בשנים האלה, עד 1963, איסר הראל, ו-63, שינויים בתפקוד קהילת המודיעין בכלל, החליף אותו מאיר עמית. ב-73, שאנחנו נמצאים פה, זה כבר תקופתו של צביקה זמיר, ראש מוסד שאחריו. לתחנות חוץ לארץ, לתחל הזה, היה אז משקל מאוד חשוב, כי נזכור, זו תקופה שלפני האינטרנט, זו תקופה שאתה צריך לקיים קשר חשאי בדרכים מאוד יצירתיות, ולכן האנטנה היא קצה הסיפור. רוב הפעילות היא מה שהיה מאחורי האנטנה.